יושב עם מדרונה. כמה ששי אמרה לך, כמה שסיכם אותה. אל תדאגי, מה שסיכם אותה. אוקיי. אין בעיה, בסדר גמור. כמה שסיכם איתך, כולם אמרו לה. אין בעיה. אין שום בעיה. בסדר גמור. אין שום בעיה. לא יהיה בנסיעה, אין לך מזגור. אנחנו מאוד מסודרים. אין בעיה. אנחנו מאוד מסודרים. כן, אני רואה, ב-3 ל-5, נכון? מה? איפה פה? לא, זה קיים, זה קיים כבר...